רגע, אני אתחיל. הולה פיפול. היי שני. היי דו. היי נשים. הולה. אנחנו עכשיו בשדה תעופה. בכניסה לטרמינל. בכניסה הדיוטי. לדיוטי. זה הוולוג שלנו לטיול לארצות הברית של מגמת תקשורת. משלחת ברבק. ממש מגניב. לגמרי. נוסעים לניו יורק עכשיו. ווושינגטון. פילדלפיה. ובוסטון. מתרגשים. פוגשים את אילנה. כן, סוף סוף. היי אלנה. שעות של דיבורים. זה החלק שלי. היי אלנה. עקפנו את כולם. זהו, הלכנו לאיזה תור מוזר בדיוטי. ועכשיו אלה. כי, איך קוראים? עד הילד. עד הילד? מאוד אגרסיבית. מאוד. מאוד מאוד. היא הכריחה אותנו לעבור. היא ממש הפחיד אותנו, כאילו קצין אס אס ממש. הגזמנו. טיפה. הייתה נורא נחמדה את האמת, והדיבה. נתנה לנו לעבור מהר. ועקפנו את כולם, ועכשיו נאבדנו ב... לא נאבדנו, מחכים עד שרעות ואורלי יגיעו. נאבדנו. זהו. אסור לנו להיכנס לדיוטי. זה כאילו עולם העולם המובטח שמה, אבל אסור. זה ארצות הברית ואנחנו במקסיקו. זהו, זה ארצות הברית, אנחנו במקסיקו. הגבול פה כאילו, עברנו אותו. מה? אז נתראה במטוס. כן. נעשה ולוג מהמטוס? ברור. ביי.